לקרא ונני ונני השם קולי אקרא Depende de la parte, puede haber pilota la que. לכל התלמידים המצוינים ניתן צל"ש לעבור בלימודים ולכל התלמידים החלשים משהו היטב מה הייתם עושים? בחגיתו הנביא לשון פסוקים ומשפטים מערכי שיעור בנויים חינוך בערכים חרישה וגם זריעה, קצירה ואוריינות. להיות מורה זה לא קשה אך לא כזה פשוט כל המחברות היומנים צריכים להיות מאוד מסודרים וכל ההורים המתקרבים צריכים ללמוד מה איתם עושים כדורגל באנגלית פרויקטיות קבוע להיות יצירתי, אמין וגם צנוע לאהוב את המקצוע עד לעצמות לא לספור ולא למנות השקעה של שעות חבר השבוע עדיין לא מוכן מרכז למידה על רש"י לגמרי מתוכנן לקפוץ למוזיאון כדי לראות תערוכה להיות מורה זה לא קשה אך בטח לא בדיחה אז אם אתם רוצים לתקן חיים למה לטעות למה לחשוב כדאי להיות מורים אז אם אתה חושב שאתה מדהים אבל מתרשם מאחד הזוכמורים כי אני אוהב אותך סבתא באמבטיה משקיעה שרה לי שירים בשמחה סבתא יקרה שלי תודה על הטיפול שלי תודה אוהב אותה שלי אין פינות לברק שלי אולי נלבש אדום ושחור ולגוון פה ושם נלבשים והמורה בכלל לא עזר מה לעשות? בא לי לבכות צריך פתרון לבעיה סבתא פנינה הצילו קטן חברה סבתא פנינה היא פתרון לבעיה סבתא פנינה הצילו קטן חברה סבתא פנינה היא פתרון לבעיה יש תוכנית כבר חודש וקצת להגיש עבודה עוד מעט יש מבחן בלשון זה הולך להיות אסון ומספר תרגילים בחשבון יש תור לרופא משפחה אנחנו ממש בצרה מי ישמור יטפל ויקלח את הקטנים צריך עכשיו עזרה ממרומים סבתא פנינה כאילו צריך עזרה סבתא פנינה תמיד עזרה ואהבה סבתא פנינה כל היום מתחילים סמינרים עתיקות הם אומרים דיבורים אוהבים לימודים וזרעים להיות יצירתי עצמאי ומקורי לפעמים קצת עצמאי אני נכנס למשפחה תעשה זאת בשמחה לא נורא עודד, ניצן ואליאב ועל נכדינו היונקים נעמה, יגל וזו נודה לך שזיכיתנו ליהנות מלימודיהם להתגאות בפעילותם בתנועת נוער לחייך על הגיגיהם של באי הגנים ולהתרשם מחיוכי היונקים החביבים ריבונו של עולם המשך לשמחנו בירושלים בירתנו העלינו בקדושתה ושמחנו בבניינה בעל שפע מעדניה, משבקיה שעולים על שולחן משפחתנו בשבתות וחגים ומציפים את ביתנו בריחות הפוגל החמין הכי בהקנה לך והרוגע לך מתובלים בדברי תורה בפרשת שבוע וחידונים
ומשולבים בזמירות לשבת בנעימים, ונברכך על כל הטובה שהטבת עלינו בטובך וחסדך. ברוך אתה אדוני שנזכה לראות בנים ובני בנים, בנות ובנות בנות, עוסקים בתורה, בהגנה, בחובה ובעבודה. לתקן את עולמנו במלכות שדי, ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. עצמאי ומקורי, לפעמים ככה זמני. כדאי מאוד לראות עולם להיות יעיל ומתוכנן, לקבוע לתאם הכל מראש. למצוא את היעד הנכון והמתאים ולשלב בתוכנית איכות חינוכית. תסתכלו איזה יופי, יש לי ראש משוגע, לא מבזבז הפסקה. סבתא דואגת לנו לתרבות, סבתא שלי תרבותית ויפה. תשירו! חדשה אין צלים, או אולי פריט בלעדי או סיפור, כדי לבנות מזה שיעורים היום יש פחות פתח. כל הגשתי ציודים, מחר נחזור על קטע. יש ישיבת הורים דחופה לפני המחצית. וישיבת מורים הכיתוב בנאמן, עיתון בידיים, ספר או שניים, הצוות הזמן. יושבים בבית קפה, אולי נלך להיות בטעם. שלי הספרים, בטבריה ועד מתנות, עטופות ויפים הרבה.